בכסף. תקציבים ענקיים לממשלה מנופחת לקניית קולות לצורך שמירת הקואליציה יש גם יש. אבל כשמדובר בניצולי שואה, שם הבושה הישראלית מתגלית בשיא תפארתה. קשישים שברחו מן התופת ונאלצים כאן בישראל לחפש אוכל בפחי האשפה. רועי כץ. גל אור ואסף הגיעו היום לביתו של אברי בתל אביב בעיקר בשביל לראות ולשמוע. הם סטודנטים צעירים, הוא ניצול שואה בן 74. אחרי שהוא מספר להם בגאווה איך הוא הצליח לשרוד את השואה, מלחמה הייתה, אני הסתתרתי. הוא מתבייש לספר להם איך הוא שורד היום. תראה, יש ימים שאני לא אוכל, אני פשוט אין מה לאכול. הוא אומר שהוא לבד, שלפעמים הוא לא אוכל. המשוואה במקרה של אברי פשוטה מאוד. במשרד האוצר הוא מקבל בתור ניצול שואה בסך הכל 900 שקלים בחודש. יש לו עוד 2,400 שקלים קצבת נכות, מה שמותיר בידיו קצת יותר מ3,000 שקלים לחיות. חשמל אני סוגר כל הזמן, שלא יהיה עוד צורך. כל מיני פטנטים. אנחנו שולחים בני נוער וחיילים ושוטרים שעמדו מול הקיר של אושוויץ ויצדיעו ויבכו מול הרי נעליים ומשקפיים, והאנשים יכולים מצידנו לחטט בפחי האשפה. יותר מ-50,000 ניצולי שואה בישראל חיים כאן היום מתחת לקו העוני. משרד האוצר אומנם הגדיל בעת האחרונה משמעותית את תמיכתו בקרן לניצולי שואה, אך עדיין התמיכה אינה מספקת. אנחנו ממתינים לתשובת ממשלת ישראל, במיוחד שר האוצר, לבקשתנו להגדיל את תקציב הקרן ל50 מיליון ש"ח בשנה. ואנחנו החלטנו, ואיתנו הצטרפו עוד רבים, שאנחנו נגיד, עשינו כמיטב יכולתנו. הסטודנטים שיצאו היום להפגין למען ניצולי השואה מנסים בדרך שלהם למחות על החרפה. בדרכם התמימה הם לא מצליחים להבין איך יכול להיות שדווקא מדינת ישראל, ובעיקר שר אוצר שיזם את מצעד החיים, מפנים גבם לניצולי השואה. מה הוא צריך? עוד קצת כסף לאוכל? קצת כסף לחיות, לצאת מהבית? אבל נראה לי שהם צריכים יותר מזה. רק לחיות. כן. הכירו את אביגדור ליברמן.